כן, שלום וברכה. אנחנו פרק ח' א', נכון? מחווה החטא ואיסורי התשובה ומרפא הארתה. הפרק הזה עוסק בתיאור כל מיני, נקרא לזה, עניינים שקשורים ליצבון וצער שכלולים בתהליך התשובה. ואיך אנחנו צריכים להתייחס לתהליכים האלה. המכאוב שמרגישים ברעיון התשובה בראשית זריחתו הובא מפני הניתוקים שחלקי הנפש הרעים שאין להם תקנה כל זמן שמחוברים בחטיבה אחת באורגניות הנפשית מקלקלים את כל הנפש ופוגמים אותה. ועל ידי התשובה הם הולכים וניתקים ונעקרים מעצמיות הנפש היסודית בעיקרה. בכל ניתוק מביא כאב ככאב של עקירת איברים המקולקלים חיטתם מטעם הרפואה. ואלו הם האיסורים היותר פנימיים שעל ידם ובהם האדם יוצא לחירות מהעבדות החשוכה של חטאיו ונטיותיו השפלות ותוצאותיהם המרות. מקל וחומר משן ועין שעבד יוצא בהן לחירות אשרי גבר אשר תייסרנו יה ומול תורתך תלמדנו. אל תקרא תלמדנו אלא תלמדנו דבר זה מתורתך לימדתנו. כן. כלומר, הכוונה, אנחנו לומדים את זה ממה שכתוב בתורה, אבל תכף נראה את הדברים יותר בצורה מפורטת. המכאוב, כלומר, יש תחושה, כן? תחושה לא קלה, שמרגישים בהרעיון התשובה בראשית זריחתו. כלומר, אדם מרגיש שהוא מתחיל את התהליך של התשובה, איזושהי מועקה כזו. כן, כאב לא פיזי, כמובן, כאב נפשי. כלומר, כאב לא בסיבה של דבר פיזי, אלא כאב בסיבה של דבר נפשי. הובא מפני הניתוקים של כנף שרעים שלהם תקנה, כל מיני חומר חצי ברחת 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 וקלקלים את כל נפש שפוגבים אותה. זאת אומרת, מה הפירוש? כשאדם עושה חטא, כבר ראינו את זה, שהנפש נעשית מקולקלת כתוצאה מן החטא. כלומר, החטא נאמר ככה, הוא מתמזג להיות חלק ממציאות הנפש של האדם. וזה הכוונה שחלקי הנפש הרעים מחוברים בחטיבה אחת באורגניות הנפשית. זאת אומרת, זה חלק מהמציאות הנפשית של האדם. עכשיו, כשאדם נמצא בתהליך של תשובה, מה שקורה, הוא מתחיל, לפחות במחשבה שלו, אחר כך גם בצורה יותר משמעותית, גם ברצון, אבל לפחות בהתחלה יש את המחשבה הזו, שהוא לא מעוניין שהמציאות שלו תכלול את אותם נקרא לזה קלקולים שמוטמעים כבר כחלק מהנפש שלו. המחשבה הזאת, ובטח אם זה בא לידי רצון, שממש הדבר הזה כבר לא יהיה חלק ממנו, גורם לשינוי בנפש. השינוי בנפש, שנגרם הרב קורא לזה, על ידי התשובה הם הולכים וניתקים ונעקרים מעצמיות הנפש הזאת בעיקרה. זה מתחיל לצאת מהנפש. זאת אומרת, העובדה שאתה לא רוצה את הדבר, זה כבר משהו שמתחיל להפליט, נקרא לזה ככה, מהנפש, לנתק מהנפש את הרשמים של החטא. עכשיו, אז למה זה מלווה באיזושהי תחושה של צער, או כאב, כמו שהגדיר את זה מקודם? יכול להיות, הוא מביא כאב. כאב של עקירת האיברים, או קולקלים, חטא מטעם רפואה. כשאתה לוקח ואתה חותך לקראת זה בבשר החי, אז אתה מרגיש שתחושת כאב, כך גם פה. השינוי הנפשי הזה, שהנפש הכילה אותם, זה היה חלק מהמציאות שלה, ועכשיו הם מתחילים להתנתק ממציאות הנפש, זה יוצר את התחושת כאב. ואלו הם האיסורים היותר פנימיים, איסורים האלה, שעל ידיו ובהם האדם יוצא לחירות מהעבדות החשוכה שחטאיו ונטיותיו השונות ותוצאותיהם המרות. כן, כלומר, יש איסורים חיצוניים, זה איסורי הגוף. כלומר, בגלל מצב הגוף, הנפש מרגישה כאב. ופה זה איסורים שהם באים כתוצאה מהתהליך שעובר על הנפש עצמה בהתנקות שלה ממה שכלול בה. צריך לקרוא לזה יותר פנימיים, כלומר, כי הסיבה שלהם היא סיבה פנימית מתוך הניקיון הנפשי הזה. שעל אדם ובהם האדם, יוצא לחירות מהעבדות החשוכה וכולו. מה הכוונה? עבדות, דיברנו על זה כבר כמה פעמים, זה שגורם חיצוני למציאות של האדם ש
מכתיב לו. היה משורבד לאותו גורם חיצוני. כלומר, אילו היינו מניחים את האדם על טבעו, אז לא היינו מוצאים שם את העניין הזה. אבל בגלל שהאדם משורבד, אז אנחנו יכולים למצוא את אותו מצב שהאדם מצוי בו. זה נקרא שעבוד. זה יכול להיות או גורם חיצוני, זה יכול להיות אדם חיצוני, זה יכול להיות איזשהו כוח טבע שפוגע באדם, יכול להיות כל מה שזה לא, זה מבחוץ ממש. ויש גם חיצוניות שהיא מתוך האדם עצמו על עצמו. זאת אומרת, הנטייה החומרית, החומר, יוצר בנפש כל מיני השפעות. זה בעצם החטא, החטא הרי. כשאדם חי ביושר, חי בטבעיות, אז אנחנו לא נראה את החטא. חטא הוא בא כתוצאה מהסיבוך. שהנפש מסתבכת בהשפעה של הגוף על הנפש, זה גם חיצוני לעצם הנפש, שיוצר את סיבוכי החטא. ואז כשמשתחררים מהסיבוך הזה של החטא, אז אנחנו, זה השחרור, זה החירות. והם האדם יוצא לחירות מעבדות החשוכה של חטא ונטיותיו שלוט עשרה מאות. עכשיו, אם נשים ללשון הרב פה, שעל ידם ובהם. מה זה הכפל לשון הזה? מה זה על ידם ומה זה בהם? על ידם כוונה בעזרתם. זאת אומרת, הייסורים, כן, הם מסייעים לפליטה הזאת של החטא. ומילא גם יש פה יציאה לחירות. מה זה בהם? בהם זה בא להראות את הצורך ביסורים האלה. זאת אומרת, זה לא רק תופעת לוואי. כן, זה לא רק תופעת לוואי שקיימת כי משהו מתנתק ממך. אלא היסורים עצמם, יש להם תפקיד. כן, הכאבים האלו יש להם תפקיד. כן, מה הכאבים האלו עושים? איזה תפקיד חיובי אפשר למצוא? אפשר כן, להבין שהייסורים האלה, מה שהם מסייעים, הם מסייעים לזה שהתובנה של האדם, כן, התובנה של האדם משתכללת, זה מזה שהוא רואה כמה קשה, כן, מה העבירה עושה, כמה היא הפכה להיות חלק ממנו. כן, יש תובנה שמתפתחת, התובנות שמתפתחות מהעניין הזה, את המשמעות של החטא והקשר שלו אל הנפש, והמשמעות של תהליך של תשובה, כן, כל זה גם מסייע לאדם לפלוט את הקלקולים, את הרשמים האלה, שהחטא יוצר בנפש האדם, זה בהם. כן, כלומר שיש להם תפקיד לאיסורים האלה. שבאיפה, באופן כללי למדנו שאיסורים, כן, יש להם משמעות שמזככת את האדם, זה של יציאה לחירות, כל מיני גורמים שמשל בדים אותו, זה בעיקר חורם של ועין. כן, חזל למדו את זה, כבר גמר מסרת ברכות, שאם של ועין, אם האדון פגע בעבד הכנעני שלו בשן או בעין, אז הוא משתחרר, יצא לחירות. של ועין זה איסורים חלקיים, קל וחומר, באיסורים, כך אומרת הגמרא, שהם בכל גופו של האדם. שהם לא רק איזשהו איבר מסוים, שהם משחררים את האדם. כן, משחרר את האדם מהקשר שלו אל החומרי. זה משחרר את האדם במובן של התובנות, כמו שאמרנו, שנוצרים בו. כל זה, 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 זה אמצעים שבעזרתם אנחנו משתחררים מהשעבודים האלה. עכשיו, מה שנראה, שהרב פה מתייחס, זה לא אל הסוגיה של שינוי הרגלים. זה נקודה, זה משהו יותר עמוק פה. שינוי הרגלים תמיד יוצרים קושי, תמיד יוצרים צער. דברים שאדם תרגל לעשות אותם, עכשיו שהוא משנה את זה. פה אנחנו מדברים גם על דבר שהוא חד פעמי. זאת אומרת, אדם עשה חטא, עשה עבירה. זה לא שקשה לו עכשיו לעשות תשובה כי הוא צריך עכשיו לשנות, כל מיני הרגלים אצל עצמו, כן.
אדם לא בחור עכשיו לעשיית חטאים, לעשיית החטא הזה, אבל הוא חטא פגם, הפגימה שלו הפכה להיות חלוציות הנפש. אז גם בחטא כזה, ברגע שאתה מתחיל להתנקות ממנו, אתה תרגיש את המחאות, את הצער הזה. כי זה טבעי שהצער הזה כפועל יוצא של תהליך ההתנקות, כן, שתיארנו אותו מקודם. טוב, אנחנו נעצור כאן.